השוטרים לא מבינים שאנחנו פועלים לטובתם, כי באירוע הבא הם גם יישחטו, אז מה... הפוך, הפוך, אתם צריכים לבוא ולעזור לנו להפיץ את האמת. בסוף זה כולנו פה באותה סירה, זה לא משנה אם אתה סלב, זה לא משנה אם אתה שוטר, זה לא משנה אם אתה ימין או שמאל. השחיטה הבאה תהיה, ואנחנו, ליאור, תקן אותי אם אני טועה, אני ואתה, אנחנו, תראה, הסברה למען ישראל לא קיים, לא חסר ברשת. ולמה צריך לחסל את החמאס, ובוא, אתה מסכים איתי שצריך לערוף להם את הראשים, כל מי שהשתתף שם בטבח הזה, וכל פעילי החמאס, אחי, עוד היום לקבור אותם. אין פה ספק בכלל, שלא יהיה ספק. אבל אני ואתה יותר מתמקדים במה שקורה בתוך ישראל, באיך זה יתאפשר, כי גם אם נוריד 700 פעם את החמאס, אז זה יקרה בצפון, אז זה יקרה באיוש, לא יכול להיות ששמונה שעות הם פורצים את הגדר. גם אנשים לא מבינים שאם יש אוהב בפנים, זה יותר מסוכן מבחוץ כרגע. כן, קלקיליה, אני גר פה, הנה, קלקיליה וכפר סבא, איך שקלקיליה נגמרת, מתחילה שכונת יוספטל בכפר סבא, קילומטר מבדיל ביניהם, באמצע יש אושר עד, מי שלא יודע. רגע, יש... רבותיי! אנשים רוצים להבין, כאילו שואלים את זה הרבה פעמים, מי בגד, מי קשל מזה? תבינו משהו. זה הרבה מתפקידים בכירים, ממשלה, צבא, משטרה, הרי אם לא היו שולטים במשטרה, אז היו קופצים שוטרים כשידעו על זה, נכון? אם לא היו שולטים בצבא, אז הצבא היה מקפיץ חיילים, יש, נכון? לא היה מנטרל... יש בערך אלף סוכנים... תצטדיות. אלף סוכנים זרים במדינת ישראל בתפקידים הכי. וביבי נתניהו ישב עם אנרי קיסינג'ר, זיכרונו לא לברכה, באמת עכשיו, היום. כן, ועשו פלייבוק של מלחמת יום כיפור. ישב איתו שבועיים לפני, כמו שהיה, במלחמת יום כיפור, שהוא ישב עם משה דיין. אותו דבר, לתכנן את האירועים, את הבגידות. כדאי לקרוא ספר ולראות את הסרט הדוקומנטרי על ג'ו אלון, מי רצח את ג'ו אלון. כן. שם ייתנו כל התשובות, מספר צבאי שנרצח לפני מלחמת יום כיפור, כי כנראה שהוא עלה על הטריק הזה שהם מתכננים לעשות את מלחמת יום כיפור. את ה... שגם היא באה באופן יזום על ידי הדיפ סטייט בארצות הברית, פשוט לראות מה הבנות שלו של ג'ו אלון אומרות בתחקיר הזה, מומלץ וכדאי. עכשיו ליאור. כן. ליאור. כן. קודם כל אנשים שואלים מי הם, תנו שמות. אז אני חושב שלא צריך לנקוב בשמות כי זה נורא פשוט. כל הצמרת הבחירה בישראל היא מלאה בסוכנים זרים, אחרת הם לא היו מגיעים לשם, הם קידמו אחד את השני, ולאורך שנים בנו פה מתחת לאף שלנו אימפריה כוזרית, שבתאית, מאפיה, שדחפה לנו זריקות רעל ביודעין, הם ידעו טוב מאוד מה הם עושים, ביימו לנו מגפה שלא הייתה ולא לא נבראה, ובעצם הם הביאו לכך שכוחות הביטחון לא יקפצו במשך 8 שעות, ו... פאקו הסתפר, הסתפרתי ממזמן. על מי מדברים פאקו הסתפר? אולי עליי? אני הסתפרתי ממזמן. לא יודע, בכל אופן. רגע, הקטע הוא שאנשים לא מבינים, כמעט כל פוליטיקאי נשלט. אני אומר, כמעט, כי כל מי שהם צריכים בתכלס הזה, הם שולטים בו, אם זה דרך סרטונים שיש להם של בגידות, שאולי בגדו באישה, אם זה סרטונים של פדופיליה, יש ה-CIA, השבק וכאלה, יש להם ממש, זה נקרא honey trap. זה כאילו מלכודת דבש. זה אומר, סתם לדוגמה, נגיד יודעים שיש מישהו זה, הם נותנים לו לבוא לאיש של אפשטיין בזמנו, היום זה בדרכים אחרות, שיהיה עם כמה ילדות בנות 15, מצלמים אותו בלי שהוא ידע, ואז, אוקיי, עכשיו, אתה שלנו חבר. זה ממש. לא רק זה, אני חושב שזה... לא, זה קצת יותר מזה, תראה, יש להם גם שליטה פיזית בכוח, יש ארגוני ביון, CIA וכולי, שהם אומרים לפוליטיקאים, מכניסים אותם לחדר ואומרים להם, תקשיבו, יש מגפה, החיסונים, זה חובה. הלו, שומעים אותי? כן, כן. החיסונים זה חובה, ואם אתה תלך נגד החיסונים, אנחנו, ה-CIA, אומרים לך, מבחינתנו זה פגיעה במולדת, פגיעה בביטחון המדינה, וככה אתה תיראה, וככה אתה תאושם. ברגע שהם באים ומצליחים ליצור אצל הציבור מצג שווא של מגפה קטלנית, הם יכולים לעשות כמעט כל דבר שהם רוצים, כולל איום על נבחרי הציבור. נבחרי הציבור סותמים את הפה, כי אין
להם מה לעשות, הם לא רוצים להיות מושמים בבגידה במדינה, בזמן מגפה או בזמן מלחמה, הרי ראית בתחילת הלחימה איך סתמו לנו את הפה. אתם בזמן לחימה, זה, אתה מבין? כן, אז, חכה עם זה, אל תעזוב את הבוגדים כרגע, בדיוק, יחד ואז לאט הם נשבו. ואז לאט לאט הם נשבו. לסיפור המגפה והעדיפו להעלים עין, כאילו הם לא יודעים שזה בלוף ושמה שקורה כאן הוא לא דמוקרטי. ואנשים לאט לאט שכחו מהבוגדים, כמו שתמיד עושים עם חטופי תימן, זה, העם שלנו נוטה לשכוח, יש לו זיכרון קצר, יש לו אלצהיימר לעם שלנו. כן. רגע. טוב, אתה רוצה להזמין מישהו לשידור? עכשיו זה הזמן? יאללה. אבל אני לא לעלות. יכול להזמין, רק אתה יכול להזמין, לא? כן. איפה תגניה? תגניה הלך? תגניה כבר אלינו. תגניה כבר אלינו. אתה רוצה להעלות את... מה אם הוא רוצה אולי? אושרי, אושרי? אושרי כהן? כן, שאל אותו. בוא נעשה הוספה. אולי ניכנס לעמוד. הנה, עשיתי הוספה, בוא נראה. תדבר עם אנשים לפני, לא להוסיף אותם. מי רוצה? בסדר, אין עכשיו זמן, הנה מה זה להצגה, בוא נראה. יש לנו פה, בוא נעלה את... רגע, חבר'ה... מרגלית, מרגלית. שימו לב שהאינסטגרם קצת, האינסטגרם קצת מקטין לנו חשיפה, באו לטלגרם ליאור, תשים... התגובה לא פורסמה, אין תגובות, אחי. מרגלית דחה דחתה. רגע. לא יודע, אחי, אני שם תגובה ואני לא יכול להגיב. נעלה, הזמנתי גם את יעל אם היא רוצה. משהו קרה ללייב, אי אפשר להגיב. אני לא רואה את התגובות. תגובות רצות? כן. תלחץ לזה, אולי נגעת לזה. בוא נראה, אני אנסה לעלות איפה יש פה מישהו. מה זה זה? הנה. יס! הלו. מה העניינים? מה המצב? למה את ככה מסתובבת? למה את לא עומדת, יושבת? אני מחפשת לי מקום לשבת כמו שצריך, לדבר איתכם. ככה זה כש... איזה כיף, סוף סוף. ככה זה כשיש בית ענק. לא בדיוק, אבל בסדר. תגידו, אתם רואים תגובות רצות? אני לא רואה תגובות. כן. ליאור, אני רוצה... אני ראיתי הכל בסדר עד עכשיו, היה הכל מעולה, כאילו גם הכל לא היה קטוע, הכל היה בסדר גמור. שואלים איפה אושר? מה, עכשיו עלינו גם בעמוד שלו? אני באתי לשמוע, לא באתי לדבר. ליאור, תוסיף את ביבי. אבל הוא לא עוקב אחריי, כן. ליאור, אני לא רואה. אז תוסיף את... רגע. גם... בוא נראה אם עכשיו... אני רואה את יעל ואני לא רואה אותך. אני חושבת שאני יותר חכמה אחרי מוצאי שבת שאנחנו עושה את הפגישה שלנו. עלינו גם לדף שלו שריקות. קורה מה? רגע, אז גם אצל מייקל לואיס? מה, זה בג? אז גם אצל מייקל לואיס? מה, לא הבנתי, איך עלית, הם אישרו? לא, אני לא רואה כלום, אני לא רואה... מופיעים גם בצטאפ של אושרי, בגלל זה מישהו שאל איפה אושרי. איפה אושרי? מה? בוא נמשיך, בוא נשים את כולם, עכשיו תקשיב. תביא את הדף של ביבי. אבל... לא, אבל זה לא יפה, זה לא יפה. הוא צריך לעקוב אחריי בשביל זה. מה? הוא צריך לעקוב אחריי בשביל זה. לא הבנתי. אתה יכול לשלוח הזמנה לרק... אתה לא יכול להזמין את יאיר נתניהו או כאלה? את אנשי... הפוליטיקה? בוא נראה אם הוא עוקב. לא יודע אם הוא עוקב, בוא נראה. יאיר... יאיר נאור מביא לסרטון. טוב, לא הבנתי מה קורה. אז תמשיך, אני לא יכול אז להיות בלייב כזה. לא הבנתי מה קורה פה. אני לא רואה תגובות. אני לא יודע מי רואה אותי ומי לא רואה אותי. אני רואה תגובות, אני רואה תגובות. אולי זה התגובות אצלי, אני לא מבינה מה קורה פה. ומה כתוב בתגובות? אנחנו רואים, אנחנו רואים. מי תוסי כהן, עמי חצרוני גם איתכם. כן, חצרוני. עמי חצרוני עדיין פה? מופיע אושרי כהן וחצרוני. אתה יודע משהו? מופיע אושרי כהן וחצרוני. אולי זה סתם, אולי הם רק קיבלו הזמנה, ואז כאילו העוקבים שלהם קיבלו הודעה על זה שהם קיבלו הזמנה. כי הם לא פה, אוקיי? בסדר. לא, לא הבנתי כל כך מה הולך פה, אני באמת לא הבנתי. אז יעל, מה את רוצה לדבר איתנו?
אמרתי שאחרי מוצאי שבת אנחנו נהיה הרבה יותר חכמים, כי אתה יודע, אנחנו נפגשים עם קסם, ונוכל ל... כי יותר טוב...